טוב, שלום, קוראים לי חן, והיום אני אעשה לכם את קסם הגוגל. הנה, אני אעשה אותו ואני רק איך אלמד אותו. תראו. וכמו ששמתם לב, אני מחקתי את שתי ה-O. הנה, ועכשיו תראו איך אני מחזיר אותו. טוב, עכשיו אני כבר אעשה לכם לימוד. דבר ראשון, אתם נכנסים לגוגל האמיתי, ואתם כותבים גוגל טריק. באנגלית כותבים גוגל טריק, נכנסים. אחר כך נכנסים לראשון, יש כתוביות ואז יש הפניה לאתר. כמו שאתם שמים לב, יש כתוב קליק אר בצבע הכחול. אתם נכנסים לקליק אר, ואז יש לכם עוד כתוביות ויש שם כתוב לכם עוד אתר והוא מסומן בגם כחול. תיכנסו אליו, יופי. ועכשיו בעצם זה הגוגל הלא אמיתי, זה הגוגל מזויף. עכשיו תקשיבו, לא משנה איפה אני לוחץ, תראו, אני עכשיו לוחץ פה על העכבר, ותוך 5 שניות זה עכשיו ייעלם. ראיתם? בלחיצה שנייה זה חוזר. אבל בלחיצה שלישית הוא חוזר אוטומטית לגוגל הרגיל. תודה, היה כיף איתכם, ביי.